עם עושק רש וגזל משפט וצדק תראה במדינה, אל תטמע לחפץ, כי גבוה מעל גבוה שומר, וגבוהים עליהם. ויתרון ארץ בכל הוא, מלך לשדה נאבד. אז יש פירושים רבים על הפסוקים האלה, אבל נראה את אבן עזרא, חתם סופר הולך לדרכו של אבן עזרא, כאשר השלים לצוות על יראת אלוקים, שב להורות לו בדברי העולם איזו מלאכה טובה שיחיה ממנה, ולא יהיה בחט. ואמר כי יתרון עבודת הארץ בכל דבר הוא. הכי טוב להיות חקלאי. אפילו המלך שאין למעלה ממנו, נעבד לשדה בעבור צורכו, כי ממנו מחייתו. אז מלך לשדה נעבד, הפירוש הוא שהמלך הוא עבד לשדה. נעבד זה נפעל, כי המלך מעביד את עצמו עבור השדה או בשדה. החתם סופר, דעתו היא שכל הפילוסופיה העולמית נכנסה לספר קהלת. הוא מדבר על שיר השירים, נראה כי שלמה המלך עליו השלום קיבץ בקהלת דעות כל הפילוסופים המתחכמים בסברותיהם, לא נותר דבר. מאז קהלת הפילוסופיה לא חידשה כלום. על כן נקרא הבל הבלים. איך אפשר להגדיר את כל הפילוסופיה? הבל הבלים. וקיבץ בשיר השירים תכלית כל הקדושות. קלת לבנון מתרבקת על דודה, ושוב חיבר ספר משלי והזהיר מאישה זרה נוכריה, הם הבלי קהלת, לצוות ולזרז למצוא אשת חיל שבשיר השירים. אז השיטה, בין אם נסכים עם החתם סופר, בין אם לא, החתם סופר אומר דבר כזה, שפילוסופיה שהיא נעדרת אלוקות, שלא באה ואומרת איך האדם יעמוד מול הקדוש ברוך הוא, יבל הבלים. הדבר השני, הקדושה היא שיר השירים. בספר משלי מזהיר מן הפילוסופיה שאין בה אלוקים, שזרקה את הקדוש ברוך הוא מן העולם, או שאפשר להסתדר מבחינה הגיונית בעולם שאין בו קדוש ברוך הוא, ולמצוא אשת חיל שהיא שיר השירים. כלומר, האישה נוכריה לקוחה מקהלת, ואשת חיל לקוחה משיר השירים. על כן סיים אשת חיל מי ימצא, כי רחוק מפנינים מכתוב. והנה, עכשיו הוא מסביר את מדע המדינה, זה ממש נפלא איך שהוא כותב את זה בתמצית ממש. התפיסה העתיקה, אפשר לומר, עד המאה ה-19, עד שלהי המאה ה-19, אולי עד סוף מלחמת העולם הראשונה, הייתה שהמלך הוא מקור השלטון במדינה, ולכן היו כל הזמן ויכוחים, בימי הביניים זה היה ממש חריף מאוד, אחר כך זה היה פחות חריף, אבל על כל פנים, השאלה הייתה מי המלך החוקי. היה מאוד חשוב לדעת מי המלך החוקי, ובעולם הנוצרי, אז האנשים שהיו, היו בעצם ממש תחת שלטונו של המלך לגמרי. והדבר השתנה לגמרי בשני מקומות, אחד בארצות הברית בשלהי המאה ה-18, לפני סביב העצמאות של ארצות הברית, וכמובן אחרי מלחמת העולם הראשונה, כאשר המדינות התחילו להיות דמוקרטיות. עכשיו, אבל גם בכל אופן, היה קשה מאוד גם למשל לבריטניה, שהייתה דמוקרטיה כבר שנים, היה קשה מאוד להשתחרר מן התפיסה שחייבים מלך, עד היום יש המלך, מכיוון שהמלך הוא מקור הסמכות השלטונית. אומר החתם סופר, בוא ותראה מה שיש כאן. בוא ראה מה שאמר קהלת ויתרון ארץ בכל היא מלך לשדה נעבד. זאת אומרת,
שוב, המלך עובד את השדה. השדה מושל על המלך. השפיל כבוד המלך, השח עד לארץ, ועשהו עבד לשדה. זאת אומרת, כל העיקרים וכל החקלאים, כל האנשים הפשוטים, האנלפבטים, ששוברים את הגב לחרוש ולזרוע, המלך הוא עבד שלהם. עכשיו, צריך להבין, בתפיסה ב-1800, בתחילת המאה ה-19, כשהחתם סופר חי, אז האנשים שעובדים בשדה הם בתחתית הסולם החברתי, לגמרי בתחתית, ומעליהם אנחנו נראה, יש שכבות גותר, אבל אנשים שאין להם השכלה, ואין להם אפילו כמעט מחשבה אנושית, אנשים שנחשבים כבהמות הם העיקרים. והייתה לזה הצדקה, כי העיקר לא היה צריך השכלה בשביל להיות עיקר, הוא היה עיקר בזכות זה שהוא עשה מה שעשו כל הקודמים לו. זאת אומרת, מה שעיקר עשה זה מה שאבא שלו עשה ומה שהסבא שלו עשה. יש גמרא מרתקת במסכת בבא מציע לגבי חקלאות הייטק. מה העמדה של החקלאים לגבי חידושים נועזים בחקלאות? הגמרא מדברת שם על הסכם אריסות, הסכם מה שנקרא קבלה. האדם שמקבל שדה מבעל השדה כדי לתת חלק מהרווחים לבעלים. נניח, בוא נניח מחצית הרווח לבעלים ומחצית הרווח לקבלן. לאריס. עכשיו הסוגיה במסכת בבא מציע שהיא פה לפנינו, היא סוגיה של דרישת לשון הדיות. זאת אומרת, ההלכות שלא באות מהגמרא, אלא שצומחות מלמטה. פעם צריך לדבר על הסוגיה הזאת בעיון רציני. אבל יש פה סיפור. ההוא גברה דקביל ערה לשומשומי. הוא קיבל קרקע, והקרקע היה נהוג שזורעים שם שומשומים. זרע החיטי, החיטים הם זולות יותר. זה הדבר שרשי כותב. בואו תסתכלו ברשי, קבלנות הייתה לזורע שומשומים, והם יקרים מן החיטים. ומכחישים הקרקע יותר מן החיטים. עכשיו, הבעלים של הקרקע מצפה להכנסה מסוימת. מהשומשומים, הוא יודע כמה שומשומים מכניסים, והוא מצפה כבר, הוא כבר חולם על הכסף שיהיה לו כשהיבול יאסף, והוא יקבל את חלקו. עכשיו, זרע החיטי, החיטים יותר זולים משומשומים, ולא מכחישים את הקרקע. הייתה לו יוזמה כזאת, אב דחיתי כשומשומי, הצליחה זריעתו, כותב רשי, ואף החיטים הוכו, נמצא שלא הפסיד בעל הבית במה ששינה זה, ונסתכר ככה שקרקע, שהיה נכחש בשומשומים יותר מהחיטים. סבר גם כאן למימר, מנקה לקח שדערה. הוא אומר, אני הסכמתי לתת לך חצי, קח את החצי כמו שציפית, אתה ציפית ליבול מסוים, אבל אתה ציפית ליבול מסוים עם קרקע שערכה יורד. עכשיו, אני מגיע לי תוספת, כי אני מחזיר לך קרקע, במצב טוב יותר ממה שהיית מצפה. אמר לרב אשי, לרב כהנא, בואו תסתכלו את הדבר הזה, ממש דבר מדהים. כך שערה ולא לקחו שמרה. אני אומר לכם את ההסבר כפי שעולה מהרמב״ם, רשי מסביר חלק מהדבר. כך שדערה, כלומר, היה לו לזרוע שומשומים, אפילו הייתה מכחשת קרקע יותר, ולא יקחו שמרה ליטול עכשיו פחות, וירעב הוא ביתו. הרעיון הוא שכל של עיקר. הרמב״ם כותב יותר פשוט. עשינו הסכם, ואני הייתי בטוח שאני אקבל חצי משומשומים. כל השנה שאני רואה חיטים, כשאני ראיתי שזרעת החיטים, אני חי בעוגמת נפש. אז
כאב הלב והכאב הבטן והדאגה שיש לי לא שוות את הרווח הנוסף. כלומר, יזמות בעבודת האדמה, חס וחלילה, מה אנחנו רוצים? מה העיקר רוצה? הכנסה בטוחה, זה הכל. עכשיו בואו תראו את ההמשך, זה עוד יותר מזה. ההוא גברה דקביל ערה לשום שומע. זרעה חיטי, אבידה חיטי תפי מן שום שומע. לא אותו דבר, אלא הצליח בחיטים יותר. סבר אבינה לממר יאיב לשבחה דבייני בייני, שהוא ייתן לו כמה שהוא חשבו לקבל, את חצי של יבול של שדה של שום שומעין, ואת הרווח מהיזמות יקבל המקבל. אמר לרווח המדיפתי לרווינה, אתו אשבח, ערה לא אשבחה. הרווח בא מהקרקע, והרעיון, והרמב״ם כותב, שיש לבעל השדה תרעומת על היזם. כלומר, הרווחתי עכשיו כסף, זה במחיר שנהייתי חולה מדאגה. והרעיון הוא שעיקר הוא לא יוזם. עיקר הוא עובד כל הזמן אותו דבר, והוא לא יזם. היהודים שהיו באירופה, הביטוי עיקר בשבילם היה טמבל מוחלט. זאת אומרת, זה היה ביטוי נרדף לאדם שאין לו ראש. עכשיו, האמת היא שדבר הזה היה גם בעיני הגויים. כלומר, האנשים היותר עשירים יכלו לקנות השכלה על הגב של העיקרים, והעיקרים היו בעיניהם כבהמות. החתם סופר על רקע כל זה, כותב שהמלך משועבד לעיקרים. כלומר, המלך הוא תחת העיקרים, ובשיר השירים הגביע עד למעלה, וסיים האלף לך שלמה, מלכות הדערה, כן מלכות הדרקיה. אז בקוהלת המלך יורד בתחתית המדרגה, ובשיר השירים הוא עולה עד לרקיע. וברמב"ן סוף שיר השירים, מעתיים נותנים לפריו, הם עשרה וחכמיו, שמענה ואתה דע לך, כי יתרון ארץ בכל היא, ושדה הנזכר, היינו הכדור בכללו, הארץ וכל אשר עליה, הימים וכל אשר בהם, האדם מושל בכל, והוא בא על הארץ והשדה, והוא זורע וחורש, וקוצר ונוטע ומנקש, ומאדר ותולש, גוזז וטובה ורוקם, וזה קיום הארץ וישרים. אומר החתם סופר, שזה שעושה את העבודה, היצרן, האדם שמייצר, לא האדם שמנהל, האדם שמייצר הוא בעצם האדם שמושל. הוא לוקח את הארץ ומוציא מהארץ מה שהמין האנושי צריך. ואמרו חז"ל, בני שעיר אחורי יושבי הארץ, שהיו בקיאים ביישובה של הארץ. שאומרים לא קנה זה לזיתים, וחורי שמריחים את הארץ. אבל הדבר העיקרי שאומר החתם סופר, היצרנים הם בעלי הארץ, והם עיקר הארץ, ואילולי הם אין עולם. אז היצרנים הם בעצם האנשים שעליהם כל העולם עומד. אלה, אבל היצרנים של כאילו יש מאין, זאת אומרת שיש ארץ שהיא בורה, והם עושים... מגדלים דברים, ומגדלים בעלי חיים. עכשיו הדבר המעניין, ואחריהם, וקרוב ממש להם, הם בעלי מלאכה המתקנים כלים לחרוש ולזרוע, לגזוז ולנטוע ולטוות, או המתקנים המאכלים והמלבושים. אז הם פחות מושלים מאשר החקלאים. מדוע? כי החקלאים מתחיל מכלום ומקבל תבואה. בעלי המלאכה עושים יש מיש, הם לא מושלים כל כך. תראו את הדבר הנפלא של החתם סופר, שהוא אומר שמי זה המושל? האדם שמצליח להפוך דברים, לשנות אותם באופן מהותי. ובאלה נתיישבה הארץ, ולא צריך יותר ליישובו של עולם. כלומר, מספיק חקלאים ובעלי מלאכה, לא צריך יותר אנשים אחרים. זה ממש מעין הרעיון של קרל מרקס. הפועלים, האנשים שעובדים, אלה האנשים שכל העולם עומד עליהם. ואחריהם, ופחותים מהם, והמדומה שגדולים, האנשים שבעיניהם הם גדולים,
אבל הם פחותים, כי הם לא מושלים בשום דבר, הם לא מייצרים שום דבר, הם השלוחים והמכונים סוחרים. אז הוא אומר, הסוחרים, מה הם בעצם? הם השליחים של העיקרים, כי העיקרים צריכים שירותי הובלה, כדי שהעולם לא ירעב. זה הסיפור של רוסיה, כאשר הסוחרי, המסחר, ברית המועצות, כאשר המסחר נעצר, החקלאות הייתה די מוצלחת בשלב הראשון, אבל כל העסק נעצר, כי לא הייתה מערכת שתעביר את התבואה והתוצרת החקלאית מהשדות אל הערים. והוא, כי מי שצריך לאכול מאכלים בלי הסוחרים, מי שצריך לאכול מאכלים היה צריך לשלוח שלוחים, להביא לו המאכלים ממקומם, ואפשר אפילו כמה פרסאות. וצריך מלבוש, היה צריך כמה שלוחים להביא הצמר. וצריך למלבוש כגון פשטן, זהב, כסף ומשי, היה צריך לכל זה הרבה שלוחים. על כן באו לכל זה שלוחים כוללים, הם הסוחרים, והם פשוט משרתים. הם תעשייה של שירותים, והם אינם יודעים לא לזרוע ולא לחרוש ולא לנטוע ולא לטוות ולא להרוג. הם לא יודעים לייצר כלום. הם לא מצליחים לשנות כלום, הם לא מושלים בשום דבר. אך הם שלוחים כוללים. זה שליח לבני עירו להביא תבואה הרבה ממקומה שיהיה באוצרו מצוי תבואה תמיד לכל קונה, והוא שליח לחירש, שוטה וקטן, אישה ועבד ושפחה. זאת אומרת, הטמבל, האידיוט של העיירה, צריך מכנסיים. מי תורח בשבילו להביא לו מכנסיים? הסוחר. וכל הצריך איפה או מידת חיטים. והיה צריך בשביל זה ללך למרחוק, הולך אתה לבית אוצרו של זה שהיה שלוחו, וזה הקטן או שוטה, האידיוט של העיירה, הוא משלחו, ולוקח ממנו מידה קטנה של חיטים, וכן בפשטן ובצמר בזהב ובכס ובמשי וכל דבר, ואלו הסוחרים אינם מסגלים בעולם כלום, ולא יודעים לסגל. אלא שלוחי העולם הם, והם הפחותים ונחשבים לגדולים וחשובים. עכשיו, מה שמתכוון החתם סופר לומר, זה דבר שהחתם סופר יגיד אותו בשנת 1830, והוא ייכנס לעולם הכלכלה בשלהי המאה ה-20. מה הרעיון? רגע, אבל תגיד שהסוחרים הם עשירים. מה התשובה? שהעושר הוא אשליה, העושר הוא דבר שהחברה מסכימה לו. בעצם זה רעיון שקרל מרקס אומר אותו, אבל הוא הרבה יותר מתחזק והולך יותר מאוחר, שהעושר הוא שטויות. זה דבר שאנשים ממציאים. כשאתה מדבר על העבודה האמיתית, על היצירה האמיתית, הסוחרים הם לא עושים כלום. הלאה. ואחריהם ופחותים מהם, הם שלוחי שלוחיהם שהם צריכים לעזור לסוחרים. השולחנים המכונאים בנקים, שאפילו סחורות הסוחרים אינם מבינים, אלא הם שלוחי הסוחרים להמציא להם מעות, או להמציא מעות שלהם לרחוקים. מעבר לים כידוע, והם פחותי פחותים ביישוב העולם, ונחשבים לגדולי גדולים בעולם. אז באמת השאלה היא, האם הם חשובים בכלל? התשובה, כן, הם חשובים בתור שרתים. זאת אומרת, אם היית מחלק את העושר לפי השירות שאנשים נותנים, אז צריך את הסוחרים, ובוודאי שצריך את הבנקים, אבל הם הכי פחות חשובים, כי הם משרתים, הם המתווכים. אז הסוחרים מתווכים בין היצרן לצרכן, והבנקים מתווכים בין הסוחרים. על כל פנים, חקלאים, סוחרים ובנקים מספיק לעולם. על כן באנל נתיישב כל העולם על בוריו וזיונו ויופיו, אז זה היה בסדר גמור, לא היה צריך יותר שום דבר. הבנק זה הדבר האחרון שצריך בשביל שהמערכת הכלכלית תפעל. לולי כעס אויב, העוול השולט בעולם במידה ובמשקל ובמניין, ונפישי רמאים וגוזלים וחומסים. לכן צריך הגנה, על כן היו צריכים לנוטרי קרמים, הם השרים היושבים על הדין, דייני גזלות וגזרות ושוטריהם, להקות ולהאנוש ולשפוט בין איש לרעהו.
והמליצים בינם לבין העם, בין השוטרים לבין העם, הם הפוליטיקאים. הם הגדולים אשר אימתה מוטלת על הבריות וקוראים משתחווים להם. ולעניין קיום העולם בעצמם, מה שהם תורמים זה לא כלום. אינם אפילו כשליח שליח הנהל, הם אפילו לא, הם לא עוזרים ליצרנים כלום, אלא שהם שומרים מכל עוול. אז מה היכולת שלהם לפעול? העוול מגביע אותם גבוה מעל גבוה. ככל שהפוטנציאל לעוול יותר גדול, כך יש להם יותר חשיבות. ולכן אולי הם מנסים לנפח את האפשרות לעוול כדי להגדיל את עצמם. והיה די בזה ביישוב המדינה, בסדר, מספיק שוטרים, ואנשים שיסבירו את המשטרה לאנשים. אך יש לחוש לבני מדינה אחרת שביניהם, או מלכם יפשטו על מדינה זו ויגזלו מהם ארצם ואנשיהם. אז מה הם צריכים בנוסף למשטרה? צבא. על כן הוצרכו להעמיד חיל צבא ושרי צבאיהם לאלפים ורבבות מלומדי מלחמה, איש חרבו על ירחו. והם חשובים וגדולים מן הראשונים. שר הביטחון רואה את עצמו יותר חשוב מאשר השר לביטחון פנים. שר לביטחון פנים זה נחשב תיק שני במעלתו מזה, ושר החקלאות בכלל כלום, זה תיק זוטר שבזוטרים. ואלה אינם בקיאים אפילו במשפטי ונימוסי הארץ, הם לא שומרי החוק. הביטחון פנים לפחות שומר על החוק, אבל אלה סתם ללחום ולהרוס ולאבד כולחי גוי וצרים בני מדינה זו, ואילו היה האמת שולט בעולם ולא יישא גוי אל גוי חרב, לא היו יראים אלו מגזלתם שלו ואלו מאלו לא יצחים להם כלל. אחשת דלק, הקושת בעל, מראה הם גדולי עולם. אז הם ינפחו את הסכנה הביטחונית כדי להגדיל את השלטון שלהם. אני אומר לכם, זה כאילו נכתב אתמול לדבר הזה. והמלך המושל בגבורתו עולם, ומשגיח על כל הנעל צרכיו מרובים, לפרנס השני מיני שרים וחייליהם וצורכי ביתו וכבודו קיריו. ומאין יבוא כל זה? וכל אלו הנעל אלם לא זורים ולא חורשים, הם פרזיטים. על כן יש ויש שרים אחרים גדולים מן הראשונים, שאינם לא לוחמים ולא שופטים, והם רעי המלך ויועציו, משנהו ושלישיו, המתחכמים איך להוציא הוצאות הנעל מבני הארץ, זה שר האוצר, שהוא השר הכי חשוב, ולהטיל ניסים עליהם ועל זכורתם ועניינם. בקיצור, על העיקרים עומדות כמה קומות של שירותים. אז הסוחרים משרתים את העיקרים, והבנקים משרתים את הסוחרים, והמשטרה משרתת את הבנקים, ומשרד הביטחון, הצבא משרת את אלה, ובסוף יש מלך שהוא צריך לשלם להם כסף, לנהל אותם ולדאוג להם לכסף, אז הוא משרת אותם, ובסוף, סוף, סוף יתרון ארץ בקולי, הוא מלך לשדה נעבד. והמלך בעצם הוא עבד לעיקרים. כי בעצם אם אתה תוריד את כל ההילה שיש בו, ואת כל העוול שיש בו, אז בעצם המלך אם הוא עושה את תפקידו טוב, מתי המלך עושה את התפקיד שלו טוב? כשהעיקרים מרוצים. כשהעיקרים הטמבלים האלה, הפשוטים האלה, מסוגלים לעבוד ולעשות את מה שהם צריכים לעשות. אך זהו מלך הנאבד לשדה, האמור באבלי כהלת. זה המלך שרואים אנשי מדעי המדינה. קשה לאלוקינו כל הבל זה למה? אם לא תחליט דת השם המקודש, והשומרים דתו והמתקדשים והמתארים באמת בחצרות את השם, אף על פי שדי להם בקו חרובים, הם לא צריכים כלום. כדיתה בגמרא בחולין יצא בת קול ואומרת כל העולם כולו ניזון שכן הבני וכן הבני די לו בקו חרובים ערב שבת, ערב שבת. מכל מקום להם ניתנה הארץ ובשבילם נברא העולם ומלואו. אז יש מלכים שהם אפילו יותר חשובים מן העיקרים, ואלה הם המלכים שבשבילם הארץ קיימת. והמלך יושב על כיסא השם להעמיד הדת ולהחזיק התורה ולומדיה, זה המלך לדת נאבד, כלומר הוא עבד של התורה ולא עבד של השדה. והוא מושל יראת השם, השם גוזר והוא מבטל, הוא גוזר והשם מקיים. השם גוזר והוא מבטל, הוא גוזר והשם מקיים. ולזה סיים שיר השירים. טוב, זה הרעיון, ומה בעצם אני רוצה להסיק מן הדבר הזה, ממה שכותב כאן החתם סופר,
כותב דבר מאוד מאוד חשוב, שיש שתי שאלות. שאלה אחת, היעילות של המלוכה, שהמלוכה תנוהל בצורה יעילה, ואז המלך הוא מלך לשדה נאבד, ובעצם המלך משרת את העיקרים, ואז יש בעצם כללים של הגינות של שלטון, וכללים של איזונים, ובעצם המלך לשדה נאבד, אמרתי לכם, זה הרעיון של קרל מרקס, קרל מרקס חשב שאפשר לעצב את האנשים בתוך מכונות לעשות את הדבר הנכון. יש התורות של האמריקאים שדיברו על הפרדת רשויות ואיזונים שיכולים באמת לא, שהמלך לא יחשוב שהוא יותר מאשר אחרים, אבל הרעיון הוא שמלך לשדה נאבד. ויש משהו אחר שהוא הרעיון, שהוא האתיקה, שהוא המוסר, שהוא רצון הקדוש ברוך הוא מן העולם, והוא לא קשור ליעילות, הוא בכלל לא נמדד על פי יעילות. אז אם אני אומר שהגדרת החוק היא, שמה זה חוק? הדבר שטוב למרבית בני האדם, התורה לא עוסקת במה שטוב לבני האדם, אלא מה שנכון לבני האדם. והדבר הזה יכול להיות רק כשהמלך די לו בקו חרובים. זאת אומרת, לא הרווחה ולא התועלת חשובות כשלעצמם, הוא לא מלך לשדה נאבד, הוא לא עבד של העיקרים, המלך הוא מלך כי יש לו אידיאולוגיה, יש לו משהו ללמד, הוא המנחה של כל הדברים. לכן כאשר אנחנו מדברים על ממלכה, או כאשר אנחנו מדברים על ציבור, יש לנו טעות. לפי דעתי החתם סופר יגיד, תשמע, אתם טועים, יש לכם, אתם צריכים להגדיר על מה אתם מדברים. וזה יכול להיות שהחתם סופר באמת, אני לא יודע אם החתם סופר הכיר את הכתבים של, סוף המאה ה-18, של הוגי הדעות האמריקאים, אבל החתם סופר בעצם אומר, תעזוב אותי עם השאלה של הסמכות של הציבור והיכולת שלהם למשול וכל זה. זה הכל טוב בתוך המסגרת של מלך לשדה נאבד. זאת אומרת, כאשר אני רוצה להשיג יעילות, אני צריך להחליט איך הציבור מתנהג ואיזה תקנות הציבור עושה, ומהם הדברים שחשובים בשביל הקיום, השרידות של הציבור, ואז בעצם אם המנהיג הוא טוב, אז הוא עבד להמון העם. זה בסדר גמור, אם הוא מבין את זה, זה בסדר גמור. אמרתי לכם, השיטה הדמוקרטית אומרת את זה, המלך הוא המשרת של הציבור. והחתם סופר אומר את זה, שזה לא תלוי בשיטת השלטון. כשמלך לא עושה את זה, אז הוא סתם עושה עוול. אבל ישנו עניין אחר לגמרי, שהוא החינוך של האנשים, שזה משהו אחר לגמרי. עכשיו, השאלה היא, כאשר אני מדבר על מדינה ועל הסמכות שלה, והאם מדינה היא מלכות, ומה הדין של קהילה, כל הדיונים האלה התעלמו מהרעיון הכל כך חשוב הזה, שכשאנחנו מדברים בתורה, אנחנו מדברים על תוכן, לא על יעילות שהעסק יזוז, אלא אנחנו מדברים על תוכן. אז למשל, כאשר אפשר להאשים בזה אפילו את הרן, כאשר הוא מדבר שמצוות מינוי מלך, רן בדרשה מפורסמת שכל אחד יודע, שכשהוא מדבר על מלכות זה כדי להשלים חסרונות שיש בדינים של התורה, זה עניין של יעילות. אבל השאלה היא, האם באמת הוא מדבר על מצוות המלך במובן של החתם סופר, כלומר, איפה המלך בהיבט האידיאולוגי, המלך שמחנך, המלך שמקדם את כל הדברים קדימה. ואני חושב שזה דבר שחשוב מאוד לדעת, ולהוסיף לזה עוד נקודה אחת. הנקודה הנוספת שצריך להבין היא החשיבות העצומה בהיבט הזה של המלך של שיר השירים, אפשר להשתמש בזה, כן, זה מודל נהדר שעושה החתם סופר, המלך של קהלת
לעומת המלך של שיר השירים. הדבר הנוסף, לפי דעתי החוליה החסרה בדברי החתם סופר, היא התפיסה של הכלכלה ההתנהגותית, העבודה של קנמן וטברסקי ואלה שבאו אחריהם. מה פירוש? הרעיון הוא שהכלכלה לא עובדת לפי מודלים הגיוניים, אלא על פי תפיסות של אנשים שהם מוכתבים על ידי כל מיני דברים. אז כאשר אתה שואל את עצמך לגבי ההשקעה של המדינה בהצלת חיים, אז אתה אומר, תשמע, יש לך אנשים שנהרגים בכבישים, יש לך אנשים שנהרגים בבנייה, באתרי בנייה, אם היית משקיע המון כסף או שמגביל את התנועה, אני לא יודע אם אתם, זהו, מישהו כתב מאמר מאוד מעניין, שהרבה שנפטרו מהקורונה כמה מאות אנשים, וכמה מאות אנשים לא נהרגו בדרכים בתקופה הזאת. אז יש כאן סוג מסוים של איזון, אבל הרעיון העיקרי הוא שאנשים לא מגיבים בצורה כזאת, יש הבלטה ויש דברים חשובים, רק בכלכלה ההתנהגותית, התפיסה של האנשים היא בסוג הראשון, באנשים שהם חושבים על התועלת שלהם, על הביטחון הכלכלי שלהם, על סיכונים שיש להם, אבל בקטע הזה יש בהחלט מקום להכניס מוסר. זאת אומרת, אם אני כבר אומר שהכלכלה ההתנהגותית היא מושפעת על דברים שהם לא רק שיקולים רציונליים כלכליים, אלא יש שיקולים אחרים, אז אם כן יש פה בהחלט מקום למלך של שיר השירים, כדי שיכניס לתוך ושיעשה שיטה אחרת של הנהגה. זה בעצם הקדמה שאני רוצה להקדים לגבי לגבי השאלה של פדיון השבויים ולגבי השאלה של החובה הציבורית. אפשר להעיר הערה? בוודאי. שני דברים. אחד, כאילו השאלה היא מה הגבולות של הדיון שלנו. אנחנו כאילו שואלים לכאורה מה צריכות להיות ההכרעות של ראש הממשלה, שהוא מלך לשדה נאבד ראש הממשלה, הוא לא מהדגם של שיר השירים. זאת אומרת, על מה הדיון שלנו מדבר? על איזה סוג של מלך? הדיון שלנו לפי דעתי צריך להיות, אם אנחנו היינו המלכים, מה היינו עושים? וזאת התפיסה צריכה להיות, זאת אומרת, אפשר לומר, שהמלך כמלך לשדה נאבד עשה מה שהוא יכול לעשות, זה בבית הבחנה שצריך לעשות, ואנחנו נצטרך לראות בגמרא ובהלכה. ההבחנה שאתה אומר נעשתה על ידי כל מיני רבנים במשך כל שנות קיום המדינה. אומרים, רבנים לא יכולים לומר איך לנהל מדינה. אז עכשיו, מה הם אומרים? המדינה שלו היא מלך לשדה נאבד, וזה לתורה אין מה לומר. איפה התורה נכנסת? במלך של שיר השירים. אבל השאלה היא מה פירוש? אז מה, אז אני לא צריך לומר מה המלך בשיר השירים חושב? אז לכן יש דבר שהוא, יש מלך של שיר השירים ויש מלך לשדה נאבד, שניהם קיימים וצריכים לחשוב על שניהם. נגיד רבי חנינה, שהוא מלך של שיר השירים, הוא לא דמות פוליטית, והוא לא דמות עם, הוא דמות של חסיד וצדיק, הוא פרוש מהעולם הזה. כן, אבל זאת דוגמה, הוא מתכוון למלך, הוא כותב, המלך שיושב על כיסא השם, להעמיד הדת ולהחזיק התורה. המלך שמכתיב נורמות מוסריות, רבי חנינה אולי לא מכתיב נורמות מוסריות, זה נכון. אבל אני מדבר על מי שיש לו את הסמכות להכתיב נורמות. עכשיו השאלה, אם אנחנו כמייצגי התורה, מסכנה התורה, אבל מה אפשר לעשות? אנחנו כמייצגי התורה, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לעבור אל המודל השני? כן, החתם סופר צודק, שאם תיקח את העוול, כל הרעיון של דרישת לשון הדיות, דרישת לשון הדיות היא סוגיה מאוד חשובה, שצריך באמת ללמוד אותה היטב. אבל הרעיון הוא שבעצם העיקרים יכולים להסתדר לבד יופי. אתה אומר, רגע, אבל יש אנשים שגרים בערים, אז איך הם יקבלו תפוחי אדמה? טוב, צריך גם סוחרים. בסדר, והסוחרים, איך הם יעבירו כסף? צריך בנקאים. גמר.
זאת המערכת שהיא למהדרין, המהדרין היא פולט באופן חלק ומצוין, לא צריך יותר. צריך רק לתקן קלקולים, מהנקודה הזאת והלאה צריך רק שזה לא יתקלקל. ההשקפה הזאת היא השקפה שאפשר ללכת איתה הלאה, גם בעניין של מגיפה וגם בעניין של סכנה, היא בהחלט תוביל אותנו למסקנות מסוימות. השאלה הדתית, רצון השם, עבודת השם, היא גם דבר שצריך לקח אותו בחשבון וצריך להבין מה הוא אומר. אז אתה תגיד, תשמע, במדינת ישראל זה לא ילך, זה לא שייך. יכול להיות. אז יכול להיות שבאמת, אנחנו רואים, אנחנו מנהלים רק את המדינה הראשונה, ולא את המדינה השנייה, אבל צריך לדעת גם מה המדינה השנייה אומרת. ולכן יש לי תמיד בעיה עם אנשים שדנים דין תורה, והם אומרים, אני רוצה לקבל חוות דעת משפטית, מכיוון שבעצם אנחנו דנים לפי המשפט של המדינה. החתם סופר יגיד שזה לא נכון, מכיוון שהמשפט של המדינה, אפילו בסדר גמור, הוא מלך לשדה נאבד. אבל אנחנו רוצים יותר מזה, אנחנו לא רק רוצים שהעיקרים ישבו בשקט וייצרו תפוחי אדמה, אנחנו רוצים שהעולם ישתנה ויעבוד את הקדוש ברוך הוא, וזה בהחלט קיים, צריך לזכור את הדבר הזה. עכשיו, אני ארצה להראות רק איפה הדבר הזה נמצא. איתי, אתה איתנו? אישי, סליחה. אישי, אתה איתנו? כן. אתה מוכן להגיד מה הערה מרכזי שלך, אני אעבור על מה שאתה כתבת, אבל איזה דבר מרכזי עורר את תשומת לבך? זה דבר מרכזי? לא יודע, לא היה לי כל כך איזה מנטוד. לא היה דבר מרכזי שאתה כתבת, לפחות בעיניי. איזה אחד, אני חושב שמה שהדליק אותי אולי זה היה הדגש הרב שם במאמר על ההבדלה של בין הגבלת פדיון של כדי תמיהם משום חינוך להגבלה, לחוסר ההגבלה לבעל שפודה את אשתו, בגלל שיש להם התחייבות חוזית, וניסיתי לתהות. אז אתה שאלת האם למדינה אין התחייבות חוזית לאזרחים שלה סוף סוף הם משלמים מיסים. משלמים מיסים, ביטוח לאומי, כן, כן, כל זה. כן, זה היה דבר נכון, אבל קודם כל אני אסביר מה הטענה שטענתי במאמר, שמה שאנחנו לא מדמים, ההבדל שיש בין חובת הבעל לפדות את אשתו, לבין אין פודים את השבויים יתר על כדי דמיהם, שההתחייבות של הבעל לפדות את אשתו היא התחייבות חוזית. זה כמו התחייבות לשלם עבור דירה שקנית. אז מה אתה תגיד? אני לא יכול לשלם משום הדוחק שלי, אני לא יכול לשלם עבור הדירה, אני לא יכול לשלם לעובדים, אני לא יכול לשלם לאנשים שבנו לי את הבית, זה לא יכול להיות. אז אותו דבר לגבי האישה, זאת התחייבות חוזית. לגבי פדיון שבויים שהוא עניין של ערך חברתי, לדבר הזה יש גבול לתשלום. ואז ישי שאל האם למדינה אין חוזה עם האזרחים שלה. ואז ההתחייבות של המדינה לאזרחיה היא תהיה התחייבות חוזית. זאת שאלה טובה מאוד. בואו ננסה לבחון דבר מסוים, והוא, דיברנו שנראה את השולחן ארוך בקוף נונזיין, לגבי מה צריך להשקיע בשביל מצוות. כל העבירות שבתורה, חוץ מעבודת אלילים וגילוי עריות ושפיכות דמים, אם אומרים לו לאדם שיעבור עליהם או יהרג, הוא בצנאה יעבור ואל יהרג. ואם ירצה להחמיר על עצמו ולהרג, רשאי. זוהי שיטת הראש, לא כמו הרמב״ם. הרמב״ם כותב שאסור. הלאה. אם הגוי, סליחה, רשאי להרג, אם רשאי, אם הגוי מכוון, להעבירו על דת. הגהה, ואם יוכל להציל עצמו בכל אשר לו, צריך ליתן הכל ולא יעבור על לא תעשה. זה דבר שהרמ"א כותב, שבשבילו לעבור עליו, אדם צריך לתת את כל ממונו. בשביל לקיים מצוות עשה, מה אמרנו? אדם צריך לתת את חומש ממונו. אז אלה מהלכות, תסתכלו בשח פה, ולא יעבור הלא תעשה, אבל מצוות עשה, אפילו מצווה עוברת, אין צריך לבזבז יותר מחומש, כמו שכתב הרמ"א,
באורח חיים בהלכות של אתרוג. עכשיו יש על זה המון דיונים. הקיום של עם ישראל במהלך הגלות יצר המון המון דיונים מעשיים לגבי חובת מסירות הנפש, והמאבקים הדתיים שעם ישראל היה שרוי בהם, לא רק מאבקי הקיום, גם המאבקים על ההלכה היה, זה היה ממש יצר המון מקורות הלכתיים. יש פה בפתחי תשובה, רק תראו את הגודל, את האריכות הגדולה בפתחי תשובה, שאתם יודעים שהוא מצמצם מאוד הדברים, תראו את המגוון הגדול של הדברים שיש, אבל אני רוצה לנסות לתפוס נקודה אחת שהיא נוגעת יותר לענייננו. אני חושב שהקריאה של ההלכות בסימן קוף נונזיין ילמד אתכם המון, אבל אחד מהדברים שהוא מביא, הוא מביא ספר שנקרא חומות ירושלים. חומות ירושלים זה ספר שנכתב בערך לפני החתם סופר, נכתב בסוף המאה ה-18, זה היה רב בעיר קטנה, שמו היה קליינרמן, והיה רב בעיירה ליטאית, והוא כותב דבר מאוד מעניין, הוא כותב תשובה למישהו ששלח לו ספר, והוא עבר על הספר ויש לו הערות. בואו, אני יודע אם אתם מצליחים להסתכל בטור השמאלי. זה פשוט לתת לכם טעם של הספר, אתם רואים, אדם עשיר הוא לא היה. זה הדפוס שהוא הצליח, שהצליחו להדפיס את הספר שלו, אז הוא כותב כך, החילוק שבין עשה ללא תעשה, לעניין חיוב בזבוז ממונו, כי דעית בסימן תף ריש נון וב, שמה? שבמצוות עשה הוא צריך לתת חומש ממונו ולא יותר, ולא תעשה לתת את כל ממונו. אז הוא אומר, יש לומר דקום עשה הרבה אימנע ממנו בסיבת עוניו, והתירו שלא יקיים פעם אחת על דרך שאמרו רבותינו זה על חלל שבת אחת, כדי שתשמור שבתות הרבה. אבל שיעבור לא תעשה משום ממון, אין סברה, ומשום עוני ודאי אין הכרח לעבור לא תעשה. אז הוא אומר, ומניעות עשיות הרבה יימצאו בסיבת עוני. אז הוא אומר, מה ששכיח זה שדברים שאדם רוצה לעשות, הוא לא יכול כי הוא עני, אבל לעבור עליו משום עוני, זאת סיטואציה מוזרה, שמכריחים את האדם לעבור על לא תעשה, זה לא דבר, בנסיבות החיים הרגילות, לקיים מצוות עשה כמו שצריך, יכול לעלות לך הרבה כסף. אבל לעבור על לא תעשה זה לא שייך. אז מה, אז לפעמים אונסים אותך לעבור על לא תעשה בשביל כסף, זה דבר שהוא לא שכיח. הנה מה שהפתחי תשובה כתב, אתם אומרים, זה דפוס יותר טוב. נראה לו החילוק שבין עשה ללא תעשה לעניין חיוב בזבוז ממונו, דקום עשה הרבה יימנע מבסיבת עניותו. לכן התירו שלא יקיים פעם אחת, על דרך שאמרו תרס על חיילים שבת אחת, שמו שבתות הרבה, אבל שיעבור לא תעשה משום ממון, אין סברה, ומשום עוני ודאי נכרח לעבור לא תעשה, אבל מניעת עשיות הרבה יימצאו בסיבת עוני. אז אני שואל, מישהו יכול להסביר לי מה הנקודה פה? זאת אומרת, מדוע, מה הנקודה שאדם לא יקיים פעם אחת מצוות עשה, על המשקל של חלל עליו שבת אחת, כדי שתשמור שבתות הרבה? מה פירוש הדבר הזה? מה אופי הרעיון כאן? אני חושב שזה רעיון מאוד מאוד מרכזי ומאוד חשוב. שאיזה רב קטן מליטה, רב לעיירה בליטה, תפס אותו, אבל הוא מאוד מאוד נכון. הוא
הוא לא פוזיטיביסטי, הוא לא אומר בגלל שלא תעשה חמור יותר ממצוות עשה, ולכן מצוות עשה זה רק חומש ממונו, ולא תעשה זה. הוא לא עושה אלגוריתם של חומרות, הוא אומר דבר אנושי. מה הדבר האנושי שהוא אומר? כן? הדבר האנושי שהוא אומר הוא בעצם פשוט. האם זה לא בסדר שאדם יהיה עני? כי לעשות אדם עני זה נזק עצום. אדם שהוא עני אז הוא אבוד. אז לכן הוא אומר, חלל עליו שבת אחת, שתשמור שבתות הרבה. אתה לא תקיים את מצוות תעשה כי אתה עני, אבל אתה תשרוד. השרידות הכלכלית שלך היא ערך חשוב. לא תעשה, זה פשוט לא שכיח. אז מה הוא אומר? אם אני אחייב אדם לתת כל ממונו כדי לקיים מצוות עשה, האדם ברור שיהיה עני. כי המון מצוות עשה עולות כסף. אבל לא תעשה, זה לא תעשה לא עולה כסף, לא תעשה פשוט לא תעשה. מה הנקודה שאונסים אותך לעבור לא תעשה, זה כבר מלחמת דת. אבל זה כבר לא החיים הרגילים. כלומר, הרעיון שאומר שבשביל מצוות עשה, אתה לא צריך לתת את כל ממונך, הוא רעיון מעשי, פרקטי של חיים שימשכו, שרידות פשוטה של אנשים. אז אתה אומר, את אל תבזבז את כספך יותר מדי על מצוות עשה, אבל מצוות לא תעשה, אתה צריך להימנע ממנה. אפשר להגיד הערה קטנה? כן, ודאי. יש פה משהו שלא ברור לי, מכיוון שיש פה איזה מין פרדוקס, מכיוון שהעשה הוא מצוי, אז זה לא חלל עליו שבת אחת. זה חלל עליו הרבה שבתות, כדי שישמור שבתות. כן, אבל הנקודה היא שאדם ישרוד וישאר יהודי, ויהיה לו כסף, ויהיה לו מה לאכול. אם אתה תגיד שאדם יבזבז הרבה כסף על מצוות עשה, אדם ימות ברעב. כי אין ספק בעולם שיהיו לו, כמו שאתה אומר, הרבה מצוות עשה, שמה תהיה התוצאה שלהם? הוא גם צריך לקנות את רוג, וגם לולב, והוא גם צריך לקיים מצוות עשה אחרות שעולות כסף, אז מה יהיה סופו? סופו כן. שהוא ימות. אבל אם אתה מדבר על לא תעשה, לא תעשה זה פשוט לא לעשות. כן, אבל בכל מקרה זה לא התירו שלא יקיים פעם אחת, כי בעצם לפי איך שהוא מתאר את זה, זה התירו לו שלא יקיים הרבה פעמים. נכון, זה מה שהוא כותב, תסתכל. והוא כותב, מניעת עשיות הרבה יימצאו בסיבת עוני. כלומר, כשאומרים לך תעשה, אז לא לעשות כי אני, זאת שאלה שכיחה. זה לא על משקל חייל שבת אחת, כי זה פעם אחת לעומת הרבה, אלא תן לבן אדם לשרוד. תניח לבן אדם לשרוד. תקל מעליו את העול, אל תדכא אותו עד אפר. אבל כשאתה אומר לו שעל לא תעשה, אתה צריך לתת כל ממונך, אתה לא מדכא אותו, כי להימנע מלעשות זה לא עולה כסף. מה השאלה הגדולה? השאלה הגדולה היא מה קורה אם יש לא תעשה שהוא בעצם מצווה לעשות. השאלה שמדבר עליה חוות יאיר, שזה מה שהוא מדבר מקודם, זה לא תלין. מה זה לא תלין? מישהו יודע? לא תעלין זה חיוב, מה החיוב? טוב, לא תעלין נבלתו על העץ, כי קבור תקברנו ביום ההוא. כמה צריך לשלם להביא אדם לקבר ישראל? אז כשהוא לא נקבר זה לאו, זה לא תעשה, לא תעלין. אז השאלה אם אני חייב לבזבז את כל כספי כדי להביא אדם לקבורה. ולא תעשה כמו להניח חמץ שלא יבאר, אז הוא אומר, יש לומר שאין מחויב לבזבז ממונו. וכן כתב בתשובות חוות יאיר, לעניין לאו דלא תלין, שכל דבר שהוא עשה שנאמר בלשון לאו, אז הוא נידון כעשה. אז לכן אנשים לא חייבים להוציא את כל הכסף כדי לקבור את המת שלהם. והרעיון של חומות ירושלים תומך בדעה הזאת. כי מה אמר הרב קליינרמן? הוא אמר שהרעיון הוא שעשה עולה כסף, ולא תעשה זה פשוט לא לעשות. אבל כל לא תעשה שמחייב אותך לעשות,
הוא עולה כסף. ואם אני אומר שלא מחייבים אותי לבזבז כסף מכיוון שאני צריך לשרוד, אז לכן כל דבר שאני צריך להיות לעשות בקום ועשה, לא משנה אם זה בא בתורה בלשון לאו, או שבא בתורה בלשון עשה, הדברים האלה הם, אני לא צריך לעשות. עד כאן אני מקווה שהדבר ברור. כמובן, שמה השאלה? השאלה היא, לא מדובר להביא אדם לקבורה, אלא להציל נפש. מאיפה אני לומד את מצוות הצלת נפשות? קראנו את זה בפרשת קדושים, זוכרים שהייתה פרשה כזאת, לפני שנה, אבל גם לפני שבוע, פרשת קדושים, לא תעמוד על דם רעך, זה כתוב בלשון לב. כלומר, אני צריך להציל אותו. האם, מה השאלה עכשיו, כמה אני צריך להשקיע בשביל להציל חיים של בן אדם? על זה יש דיבור. למשל, הרבה הולכים מהכיוון הזה, שאם הרעיון הוא שכשזה כתוב בלשון שלו, זה, אבל זה מחייב לעשות, אני לא צריך להוציא על זה את כל כספי, אז בסדר, אז הבנתי. זה במאמרים שאני שלחתי לכם, של הרב שטיינברג ורב זילברשטיין, הם מדברים על זה, יש אמרי, שיש לזה הרבה הרבה תשובות, שאומרים שהדבר הזה תלוי בשאלה הזאת, על כשזה כתוב בלשון לב, והוא לא, והוא בעצם מחייב לעשות, האם אני חייב להוציא את כל כספי או לא. רב משה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, בכמה מקומות, המקור העיקרי הוא באגרות משה יורה דעה, חלק א', סימן ריש כף ג', מביא את מקור הדין בגמרא בסנהדרין, וזה מאוד מעניין. אני לא יודע, בתקוע מותר לדבר על דין רודף, אני, בהיותי בבר אילן, נאסר לדבר על זה, לא יודע אם אתם יודעים מדוע, לא חשוב. אבל על כל פנים, מה שאנחנו עושים בזום זה רשות הרבים, אבל אפשר לדבר. אלו שהם, שמצילים אותם בנפשם, הרודף אחר חברו להורגו. מה פשר הדבר הזה? שהורגים בן אדם שעומד להרוג מישהו אחר. הרמב״ם במורה נבוכים אומר שזאת הריגה שהיא לא מן הדין. היא לא הריגה משפטית, כי מהי הריגה משפטית? מתי אני יכול להרוג אדם על פי המשפט? כשהוא עמד לדין. מה? כשהוא עמד לדין, שהוא הורשע, שהוא עבר. וקודם כל, שהוא עשה פשע. אה, כן. קודם כל הוא צריך לעשות פשע. מה? שהוא ממש את רצונו, כן. אבל לפני שהוא פושע, מגיע להרוג אותו? מה פתאום? מכל מקום אני יכול להרוג רודף. וכותב הרמב״ם ממורה נבוכים, שיש שורה של מצוות שהם למניעת העוול. כלומר, הם לא באו להאניש, יש לרמב״ם חלק ג' פרק למתת, שהוא מדבר על העבירות, על המצוות שבאות למנוע עוול. עכשיו, בואו נשתמש במילה משפטית. העניין של מידתיות. זאת אומרת, מה זה אומר הדבר הזה, אלה שמצילים אותם בנפשם, הרודף אחר חברו להורגו, ואחר הזכר, ואחר הנערה המאורסה. אבל הרודף אחר בהמה והמחלל את השבת ועובד עבודת כוכבים, אין מצילים אותם בנפשם. מה הדבר הזה אומר? כדי שאתה תגיד שאני יכול להרוג בן אדם שלא יהרוג, אז מה בעצם כתוב פה? יש כאן אמירה מאוד מאוד חזקה, שבסולם הערכים שלנו, העוול שיעשה האדם שיהרוג, או שהוא רודף אחרי הזכר, או אחרי נערה מאורסה, הם עוולות כל כך גדולות, שמצדיקות, שהמניעה שלהם מצדיקה, להרוג בן אדם, נכון? זה הרעיון, זה מה שכתוב. זה הרמב״ם כותב בתחילת הלכות רוצח. זה מאוד מעניין איך שהרמב״ם בנה את הלכות רוצח ושמירת הנפש. הוא
כל הורג נפש אדם מישראל עובר בלא תעשה, עכשיו הוא כותב שנקום ינקם, שזאת מידת סייף, עכשיו הוא מוזהרים בדין שלו לקח כופר מן הרוצח, רוצח שרק בזדון אין ממיתים אותו העדים ולא רואים אותו עד שיבוא להם בדין וידינו למיתה, הלכה וב, כבר בהלכה וב, עברו רק חמש הלכות בדיני רוצח, אז כתוב כאן כך, במה דברים אמורים? בשעבר ועשה האבון שחייב עליו מיתת בית דין. אבל הרודף אחר חברו להורגו, אפילו היה רודף קטן, מה פירוש קטן? חף מפשע, כלומר גם ברודף שהוא חף מפשע, הרי כל ישראל מצווים להציל הנרדף מיד הרודף, ואפילו בנפשו של רודף. זאת אומרת, לא מדובר כאן על רשע, ולא מדובר כאן על מניעת עבירה לדעתו של הרמב״ם, אלא מה מדובר כאן? מדוע הורגים את הרודף? כדי להציל נפש. כיצד יזירו והרי הוא רודף, אף על פי שלא קיבל עליו התראה, הרי זה נהרג. עכשיו כותב הרמב״ם, הרי זו מצוות עשה שלא לחוס על נפש הרודף. אני לא אכנס כרגע על השאלה של השתלת איברים שיש פה. אחד הרודף אחר חברו להורגו, הוא רודף אחרי נערה מאורסה לאונסה, שנאמר כי כאשר יקום איש על רעהו רצחו נפש, כן הדבר הזה, הרי הוא אומר צעקה נערה מאורסה ואין מושיע לה, יש מושיע, מושיעה בכל דבר שכל השיעה, אפילו בהריגת הרודף. אבל זה לא בגלל חומרת העבירה של זנות של, של האדם הזה, גם רודף אחרי נערה מאורסה, מה אם הוא מטורף? מטורף רודף אחרי נערה מאורסה לאונסה, לא יענישו אותו, מדוע לא יענישו אותו? הוא שוטה, הוא פטור מכל המצוות. כן, כמו שקטן, כמו שכתוב למעלה. והוא הדין לשאר העריות חוץ מן הבהמה, אבל הזכור מצילים אותו בנפש הרודף כשאר עריות. בהמה לא. עכשיו, הלכה י' ד'. כל היכול להציל, תראו, זה רוב הפרק הזה עוסק ברודף. כל היכול, היו חמש הלכות שהלכו ברוצח, רוב הכל הולך על רודף. כל היכול להציל ולא הציל, עובר עליו שלא תעמוד על דם רעך. וכן הרואה את חברו טובע בים, או ליסטין באים עליו, או חיה רעה בא עליו, ויכול להצילו הוא בעצמו, או שיזכור אחרים להצילו ולא הציל, או ששמע ולא גילה את אוזנו, העושה אותם עובר הלא תעמוד על דם רעך. אז זה מאוד מעניין הדבר הזה. ניתנה רש... צריך להציל את הרודף, ומי שלא מציל את הרודף, עובר עליו. הרואה רודף אחר חברו להורגו, אחר ערווה לבועלה, ויכול להציל ולא יציל, הרי זה ביטל מצוות עשה, שתמר וקצותה את כפה, ועבר על שני לווים, לא תחוס עיניך, אבל לא תעמוד על דם רעך. עכשיו בואו תראו מה שכותב הרמב״ם בהלכת את זין, אחד מהדברים המדהימים שיש בהלכה. אני לא חושב שיש עוד הלכה שהיא כל כך רדיקלית, כמו פרק א' בהלכות רוצח ושמירת הנפש, הלכת את זין. אף על פי שאין לוקים עליו עם אלו, מפני שאין במעשה, כלומר לא לוקים עליו תעמוד על דרימך, אדם שלא הציל ולא הרג את הרודף ולא הציל נפש, חמורים הם. שכל המאבד נפש אחת מישראל, כאילו איבד כל העולם כולו. מה פירוש הדבר הזה? שבעצם אדם שנמנע ולא הציל את הרודף, ולא הרג את הרודף, הרי הוא כאילו הוא רוצח. רק למה לא מענישים אותו? כי זה היה במחדל ולא במעשה. אבל הרעיון הוא לא, תשמע, אתה לא רוצה אלימות, ולכן אתה לא הורג את הרודף, וכל זה כי אתה לא אדם אלים. אם אתה עושה, זה מאוד חמור, אתה איבד את הנפש לישראל. אוהב, אפשר שאלה? כן, בוודאי. אבל, הרי, אז הרודף הוא נחשב, כאילו יצא מדין ישראל? המה? הרודף עצמו, הוא נחשב כאילו יצא מדין ישראל מבחינת הסוגיה, ואיך שהרמב"ם מציג את זה? הרי הרודף עצמו, גם ההריגה שלו, אם אנחנו מסתכלים על זה בשקלול קר של הצלת נפשות מישראל, אז אם הרודף הוא יהודי והנרדף הוא יהודי, זה לא משנה, אנחנו לא עושים את זה כעונש, אלא כמניעת... נכון, כל השיקול...
אז האבל הדברים... שהוא רוצה לגרום הוציא אותו מגדר ישראל או משהו כזה? לא, כל הדברים קטן. שאתה אומר, דיברו עליהם המון. ויש פה באמת המון המון שאלות. ואני מסכים, אני מסכים שזה מאוד בעייתי, כי כתוב שהרודף יכול להרוג את זה שרוצה להרוג אותו. אבל הדין של הריגת הרודף הוא דין בעייתי, ומה שאתה מעלה זה נכון. ולא רק זה, תראה מה שכתוב כאן, אולי תקרא את הלכה י' ג', כל היכול להציל בעבר מברה ולא תרח בך, אחרי להציל בנפשו של רודף והרגוע, הרי זה שופך דמים וחייב מיטה, אבל... זאת אומרת שהוא ישראל גמור. למרות שהוא רוצה להרוג, הוא לא איבד את זכות הקיום שלו, ומה אני צריך לעשות? עוד כמה שיותר לחסוך בחיי אדם ולא להרוג אותו. בדיוק כך. אז זה לכאורה פתרון לגבי השאלה שלך. אבל הנקודה, אז באמת, מה הסבר שאני מעדיף את הנרדף על הרודף, זאת שאלה מעניינת. במיוחד יכול להיות שמבחינה ערכית, הרודף הוא תלמיד חכם גדול ואדם מאוד חשוב, והנרדף הוא איזה נודניק אחד שביזה אותו. אבל הנקודה העיקרית היא שמי שלא הרג את הרודף הוא רוצח. זה הדבר הרדיקלי כאן. זאת אומרת, האדם שלא הציל, אתה יכול לומר, אני לא יודע, תשמע, זה יהודי וזה יהודי, אני צריך להיכנס כאן לשיקול, אני לא הורג אנשים? לא, אף על פי שאין לוקים, על זה הוא מדבר. הרודף ולא הציל ביטל מצוות עשה. אף על פי שאין לוקים, זה חמור, כי כל המאבד נפש אחת מישראל, כאילו איבד כל העולם כולו. אז אתה שואל הרי גם השני הוא מישראל? שאלה, נכון, אני מסכים, זאת שאלה עצומה, אבל בכל אופן הרמב״ם לא נרתע ממנה, לכן זה רמב״ם כל כך רדיקלי. הוא אומר שהדין של כל המאבד נפש אחת מישראל, נאמר על זה שלא הרג את הרודף. הוא אומר שהוא אמר עבירה חמורה, ואלמלא העניין הטכני, שזה לב שאין בו מעשה, היה אפשר להרוג אותו. הוא שותף ברצח. רק הוא שותף ברצח לא באופן פעיל, הוא שותף ברצח במחדל. כן, מי שרוצה להעיר את זה? רק הערה קטנה, אני חושב שאפשר, בכותרת של הרמב"ם, מלכות רוצח ושמירת נפש, אפשר לראות את הסוג של השוואה שהוא עושה, בין חובת השמירת נפש, זה הולך ביחד עם רוצח. כלומר, אני חושב שזה קשור לעניין הזה עצמו. בהחלט, אני מסכים איתך, בהחלט. בהחלט. אבל צריך לדעת את הדבר הזה. עכשיו, בואו נראה את הגמרא בסנהדרין. אלו הם שמצילים אותם בנפשם, הרודף אחר חברו להורגו, ואחר הזכר ואחר הנרה מאורסה, עכשיו כתוב פה בהמשך, מניין לרודף אחר חברו להורגו, שניתן להצילו בנפשו, תלמוד לומר, לא תעמוד על דם רעך. שואת אומרת, והאחי יהודה עתה, אם יבא אליך את דתניה, מניין לרואה את חברו שהוא טובע בנהר, או חיה גוררתו, ליסטים באים אליו שכם להצילו, תלמוד לומר, לא תעמוד על דם רעך, אז לא תעמוד על דם רעך, זה סתם להציל, לא להרוג את הרודף, אלא ניתן להצילו בנפשו, זה מנערה מאורסה. לא מדין לא תעמוד על דם רעך. אבל לא תעמוד על דם רעך זה פשוט תציל. רק לפי הרמב״ם, הרמב״ם פתר את השאלה הזאת. זאת אומרת, מה אומר הרמב״ם? הוא אומר שלא תעמוד על דם רעך זה גם תציל במחיר של הריגה. ואם אתה לא עושה את זה, אתה עובר על לא תעמוד על דם רעך. עכשיו נמשיך הלאה. שואלת הגמרא, והמהכה נפקא, מהתם נפקא, יש פסוק אחר שאומר להציל. אם אתה מדבר על סתם הצלה, יש פסוק אחר, אבידת גופו מניין שצריך להציל בן אדם, תלמוד לומר, והשיבותו לא. זה כלום בצד ימין,
אם לא קרוב אחיך אליך ולא ידעתו, ואספתו אל תוך ביתך, לא את אחיך, אלא את השה, את חמור אחיך או את ציון ידחים, אל תוך ביתך, והיה עמך, דדרוש אחיך אותו, והשיבותו לו. אז חזל דורשים, והשיבותו לו, תשיב את אחיך לאחיך. לא את הכבש, אלא גם אם אחיך עובד, תשיב אותו לאחיך. רש"י, עבדת גופו כגון נטבע בנהר, מניין שאתה מצווה על השבתו, תלמוד לומר, והשיבותו לו, קרא יתר ההוא, למדרש השבת גופו לעצמו, תשיב את אחיך לאחיך. אומרת הגמרא, אז מה צריך את הפסוק שלא תעמוד על דם רעך? אם מעתם הווה אמינא הנמלי בנפשי, אם זה הרועה יכול להצילהו, יצילהו. אבל מיתרח ומגר אגורי אמה לא, אם אני צריך לשלם למציל שיציל אותו מן הנהר, אולי אני לא צריך, כמה שמלן שכן צריך. רש"י, לא תעמוד על דם רעך, לא תעמוד על עצמך משמע, אלא חזור על כל צדדים, שלא יובד דם רעך. טוב, כותב רב משה פיינשטיין, והוא כותב את זה במקומות רבים, הדה מחויב לאגורי אנשים ולהציל חברו, הרי כשהמציל הוא אני. אבל כשהמציל הוא אני, שאינו מחויב להציל בלא שכר, אז הוא יכול לדרוש כסף בשביל ההצלה. פשוט לעניות דעתי שלהציל מקרא דלא תעמוד, מחויב להציל בכל ממונו, שרק על זה הצריך הקרד, אם באגורי הוא רק עד חומש מנכסיו, אין צריך קרד, מה יש להם מצדקה? זאת אומרת, אומרת מה שאם נגיד, כמו שאומרים הפוסקים האלה, שלהציל אדם צריך רק בחומש נכסיו, ועל השיקול שאמרנו, כי זה לא תעשה שיש בו מצוות עשה, זה כמו צדקה שחייב את חומש. זה היה נפטר בפרוטה רק במקום שיש אנשים, במדבר שרק הוא שם, ודאי שחייב לתת לעני כל הצריך לו עד חומש מנכסיו, כמו כל המצוות, כיוון שאתה היא מצווה שמוטלת רק עליו, כמו שכתב הרמב״ם בפירוש המשנה בפאה. ואם כן, כשהוא רואה שטובע בנהר ויש גוי שאינו רוצה להציל ולא שכר, ודאי שהיה מחויב אף בלא קרא ליתן עד חומש מנכסיו להצילו. שהרי לקה כאן עוד אנשים, אך הקרא דלא תעמוד, ישמענו עוד, שמחויב ליתן כל אשר לו להציל, ויהיף לי ממשמעות הקרא דלא תעמוד, משמע חזור על כל התאים כדי פירוש רש"י. ולולי פירוש רש"י אפשר לומר שלא צריך את זה, כתוב בלאו, ואדם חייב לתת את כל אשר לו ולא עבר עליו, וצריך עיון למה הוא צריך רש"י לדייק מהלשון של הפסוק, ואולי סובר רש"י שכיוון שהוא לאו בשבע אל תעשה, לא יהיה מחויב אלא כדין עשה עד חומש. וגם בצדקה יש לאו, ויש לאו לא תאמץ, מכל מקום זה דם חומש, אבל לא תעמוד על דם רעך, אומר רב מוישה, לא תלוי במחלוקת הזאת. לא תעמוד על רם רעך, זה בוודאי עניין של כל ממונו. עכשיו אני שואל שאלה. האם עקרון השרידות שדיבר עליו הרב קליינמן בחומות ירושלים לא שייך? יש המון, יש מקרים שצריך להציל חיים של אנשים. אם אדם יצטרך לתת את כל ממונו בשביל זה, איך אנשים ישרדו? השאלה ברורה? הרי מה אנחנו אמרנו? הרי הרעיון של קליינרמן היה שלאו לא עולה כסף, אלא אם כן מכריחים אותך לעבור על הלאו. אז אם הצלת נפשות זה דבר שצריך, האדם צריך להוציא את כל כספו, אז איך אנחנו נשרוד? מדוע הרעיון של קליינרמן כל כך מוצא חן בעיניי, של חומות ירושלים כל כך מוצא חן בעיניי, לענייננו, כי זה הדיון של הקורונה. השאלה של שרידות של החברה בתנאים של סכנת נפשות. זה ממש הלב הדיון. והשאלה, האם אני יכול לומר שמי שיגיד, כמו רב מוישה פיינשטיין, אומר שזה לא נכון, לא אכפת לי השרידות. אתה צריך להציל בכל ממונך, ולא אכפת לי מה יהיה איתך, מה אתה תאכל מחר, זה לא חשוב. טוב. אני רוצה להציג את זה כשאלה, כיוון שבעיניי זאת השאלה, זה ממש השאלה. כאשר אני דן על השאלה איך שחברה צריכה לפעול, זאת השאלה. והתשובה היא לא פשוטה, ואני חושב שהתשובה היא קשורה במה שאמר החתם סופר במלך לשדה נאבד.
זאת אומרת, יש תשובה תועלתית, יש תשובה שהיא עוסקת בשאלה של תועלת במה שאתה אמרת, ישי, בחוזה שיש בין האדם למדינה, וזה בעצם הרעיון של מלך לשדה נאבד, המחויבות של המלך, המלך מקבל משכורת כדי לארגן את המדינה, והשאלה של המלך שהוא של שיר השירים. עכשיו, אז יש העניין הפרטי של האדם שהוא רואה מישהו שטובע בנהר, וישנה השאלה הציבורית העקרונית, הציבורית הממלכתית. אז צריך לענות איך נפתור את הבעיה של אדם שיוציא את כל כספו כדי להציל אנשים, ומה קורה עם החברה. אני אתן לכם דוגמה שהייתה בשנות ה-80 של המאה שעברה. בשנים האלה, בית המשפט העליון של ארצות הברית קיבל החלטה שזה נחשב תקיפה אם אתה עושה לאדם מחייאה כנגד רצונו, או שאתה מטפל בו כנגד רצונו. זה התחיל בצוואה שנקרא DNR, Do Not Resuscitate, אל תעשה החייאה, ואז עבר ל-DNT, Do Not Treat, אני לא רוצה שתטפל בי בכלל, אני מעדיף למות. ואז הייתה שאלה, מה עושה רופא יהודי כשהוא בבית חולים, והוא רואה אדם שכתוב Do Not Treat. עכשיו, מה הייתה התוצאה? מי ששמח על הדבר הזה מאוד, היו חברות הביטוח שאמרו, אם נטפל בו, יש הרבה זמן בבית חולים, יעלה הרבה כסף. אז חברות הביטוח אמרו, אנחנו לא משלמים, אם נגד רצונו של האדם טיפלת בו, אנחנו לא משלמים. בתי החולים אמרו, אז אתה רופא מזיק, ואתה גרמת שיהיה חולה במחלקה, ככה הוא היה מת, עכשיו הוא שוכב במחלקה, חברות הבריאות הביטוח לא משלמות, אתה מזיק, תשלם אתה. ועכשיו לא רק זה, זורקים אותך מבית החולים, ואתה נרשם ברשימה שחורה. אתה רופא מסוכן, אתה מציל אנשים ועולה לבית חולים הרבה כסף. בתנאים האלה, השאלה האם רופא יהודי צריך להציל אנשים, שאמרו שלא להציל אותם. זאת שאלה מאוד מעניינת, וכמובן שיש הבדל אם זאת שאלה פרטית או מציאות חברתית. ואנחנו נדבר אולי גם על הדבר הזה, כי זה רלוונטי לעניין שלנו. אבל קודם כל צריך להבין את הנקודה הפרטית. איך אתה מדבר על לא תעמוד על דם רעך לאדם פרטי, כאשר האדם הזה צריך לשרוד מחר ולאכול ארוחת בוקר. ואחר כך, מה ההשפעה החברתית? מה יגיד המלך לשדה נאבד? ומה יגיד המלך של שיר השירים על הדברים? זהו זה, רבותיי, אנחנו נעצור פה. אני מאוד אשמח.